אני עדי, ואני חברה של איריס, ואני הולכת ללמד אתכם את הריקוד ההמוני שאנחנו הולכים לעשות לחתונה של איריס ואייל. אנחנו הולכות לרקוד, אני והחברות, אני ענת, שירה, איל ומריה, את הבית הראשון של שוב הדיסקו כאן, ואתם הולכים להצטרף בפזמון. אוקיי? אני הולכת להדגים לכם את התנועות כמו מראה. זאת אומרת שאם אני עושה שמאל, אתם צריכים לעשות ימין. אז אני מתחילה. אנחנו עם הגב לקהל, עם הטוסיק, ואז קופצים דרך כתף ימין, ושוב טוסיק. ואז יש לנו יד ימין למטה, יד ימין למעלה. למטה, למעלה. ואז מחליפים יד. למעלה, למטה, למעלה. עכשיו יש לנו את יד ימין מצביעה קדימה, 4 פעמים, ואז מספריים מול העיניים. ושוב, יד ימין מצביעה, וסוף הפזמון, טוב שבאת. ואז יש קטע מעבר לבית השני שאתם עושים יחד איתנו. אנחנו נעמדים, מתחילים עם רגל ימין, ואז רגל שמאל, יד אחת למעלה, מרימים את יד ימין למעלה, ומורידים למטה בליטוף, אוקיי? אחרי זה יש לנו ג'ל בשביל הלוק, אנחנו מרימים את יד שמאל ומלטפים את השיער, אוקיי? ואז יש לנו מחשוף עמוק, אנחנו שוב מלטפים את האוויר, כל אחד, אפשר לעשות את זה גם בלי הטוסיק, ואז גיטרה שעושה, נשענים אחורה ומנגנים על הגיטרה, ואז יש לנו כינורות, מנגנים על הכינור, ומעבירים את כל הגוף לצד ימין, ומחצצרים בחצוצרה, עוברים להליכה כמו חיילים, ושוב הפזמון. טוסיק, קפיצה דרך כתף ימין, טוסיק, יד ימין למטה, למעלה, למטה, למעלה, יד שמאל, למעלה, למטה, למעלה, יד ימין מצביעה 4 פעמים ומספריים, ימין, וטוב שבאת, והפזמון חוזר שוב. טוסיק, וטוסיק, ולמטה, למעלה, למטה, למעלה, צד שני, למעלה, למטה, למעלה, 1, 2, 3, 4 מספריים, ו1, 2, 3, 4 מספריים, עושים את זה עוד פעמיים, מספריים, וטוב שבאת. וזה הסוף. ועכשיו אנחנו נדגים לכם את כל הריקוד עם הבנות ועם המוזיקה. הצלחה!